לא נעים לי להודות בזה, אבל פעם חשבתי שאני יותר טובה מכולם, בהרבה תחומים. וכל פעם שמישהי הייתה מעירה לי, הרגשתי שזה מגיע ממנה מקנאה. עכשיו אני יודעת שאני לא בדיוק הכי מושלמת, ויש לי עוד כל כך הרבה מה ללמוד ולהשתפר, וזה לא קורה ביום. זאת פשוט הרגשה שגדלתי איתה, ואני שונאת את זה, כי אני הפכתי להיות לא מסוגלת לקבל ביקורת. גם אם זאת ביקורת חיובית ובונה. כאילו יש לי חומה בלב שיצרתי לעצמי, שמזהה ביקורת, והמגננה הטבעית שלי זה להגיד, סתם מקנה, ולא מסוגלת לפרגן. וזה הופך אותי להיות במצב של חוסר התקדמות. המזל שלי שזיהיתי את הדפוס הזה בזמן, והחלטתי לזהות אותו בכל פעם שהוא מציץ, ולא לתת לו מקום במחשבות שלי. ואני מנסה להיות כלי לביקורת בונה. ווואלה, בזכות זה אני רואה שיפור אינסופי גם בתסרוקות שאני מוציאה, גם בחינוך הילדים, והיום כמעצבת שיער לקלות, אני יודעת שהיד לא יכולה להתפתח אם הלב שלי עדיין סגור. אני לא מחפשת להיות מושלמת. אני מחפשת להיות בתנועה, ותמיד להמשיך להשתפר. תכתבי לי מה את חושבת על זה. וקבלו את התוצאה היפהפייה שתמיד משתפרת מפעם לפעם. צ'יז! אז יאללה, ניפגש בשמחות, ולאירוע הבא שלך את יודעת למי לפנות. סארי!